Hello, my name is Ali Ben Meir and I'm a Brigadier General in the Israeli Military Intelligence. I'm also a member of Keilat Ariel, a group of wonderful people that is looking for a permanent house. And this is our story. שמי גדליהו גדליוביץ', נולדתי בטרנובה, צ'כיה. אני ניצול מחנה ברגן-בלזן, עליתי ארצה בשנת 1945. שנים רבות עסקתי בהעלאת יהודים ארצה. תושב מודיעין מזה 4 שנים, אני חבר בקהילת אריאל, אוהב את הרוח הצעירה בקהילה. שמי תמר, זו חני אשתי, וזאת ליאור המקסימה, ויובל הקטנצ'יק. אנחנו בקהילת אריאל בשנתיים האחרונות, אני בצבא, ואני לא חוזר הרבה הביתה. במיוחד בתקופה האחרונה שתמר לא היה בבית כ6 שבועות בגלל מבצע צוק איתן, קהילה נרתמה לעזור בכל דרך, אם זה טלפונים, בכל יום, ארוחות. זכינו לקהילה שכזאת, פשוט כיף להיות בה. Growing up in a small community where everyone knew each other in Durban, South Africa, we were looking for a big Knesset which was close and family orientated. And we found that in Keilat Ariel. It's friendly, open, vibrant, Israeli, and a perfect boutique shul community, what we were looking for. קהילת אריאל שמה לנגד עיניה את החינוך של הילדים והנוער בקהילה. אפשר לראות את זה בכל דבר. בתפילת הילדים, במעורבות של הילדים בנעשה בקהילה, במעורבות שלהם בפרויקטים של החסד של הקהילה. אצלנו בקהילת אריאל, הילדים והנוער הם תמיד במרכז. אני מתנדבת במד"א כבר 3 שנים, וכיום אני מדריכה את המתנדבים החדשים בתחנה. אני גאה להיות חלק מקהילת אריאל שרואה בהתנדבות לקהילה כערך עליון. After almost 3 years of davening in kindergarten, we feel ready to fulfill our dream and build a permanent house. We'll be more than happy to see you as a partner in this dream.